מקיימים בבית הספר מספר תחרויות בין הכיתות, בין השכבות. אחת מהן זה תחרות הקט רגל, שאנחנו עושים אותה כחלק מהפסקה פעילה, שזה למעשה מסכם את נושא המשחקים בקט רגל שמתקיימים בשיעורים. רציתי להיות אלוף האלופים, לכבודי היו שרים. חולה על כדורגל, חבל לי על הזמן, עניפו את הדגל. אנחנו גם מבקשים לקבוע ולבחון את התלמידים שמתאימים לנו לנבחרות בית הספר בקט רגל ובכדורגל, שבהם אנחנו משתפים במסגרת האליפויות של בתי הספר באזור פתח תקווה, במחוז המרכז. דבר נוסף שאנחנו עושים את הדבר הזה זה כחלק מהתחרות שאנחנו רוצים ליצור בין הכיתות, ושזה למעשה התלמידים בעצמם דוחפים אותנו לבצע. כמובן שאנחנו מקפידים על ארגון בסדר, אנחנו לא רוצים להפריע ליום הלימודים, אנחנו עושים את זה בהפסקה גדולה. אנחנו מבקשים גם מהמחנכים שיופיעו וישתתפו באירוע הזה. גם כל בית הספר בא וצופה במשחקים, ואנחנו גם שופטים במשחקים, ממנים שופטים. ועד היום, ברוך השם, התחרויות התקיימו בצורה טובה, ואני מקווה שנמשיך אותם גם בענפים נוספים. הגביע כבר מוכן, יש בי אור, חוגג הדור הבוקר, יש בי אור, קבלו אלוף חדש, יש בי אור, אני תמיד בחושר, תנו כבוד למלך המגרש. הייתי מצפה שכל המשחקים יתקיימו באווירה טובה, באווירה ספורטיבית, שכמו שאנחנו אומרים, שהם יתקיימו במסגרת חינוכית, על משקל לנצח ביושר ולהפסיד בכבוד, ושייתן אווירה ספורטיבית מהנה וחווייתית לכל תלמידי בית הספר, ושיהיה בהצלחה. יש לי אור, אני תמיד בחושר, תנו כבוד למלך המגרש. יש לי אור, חוגג הדור הבוקר, יש לי אור, קבלו